וממשיכים הלאה. כמו שאתם רואים, אנחנו נחל כזה ספל בקטן, נקי נקי נקי, וזהו, ממשיכים הלאה בטיול. גוטה גוטה אחי, עוד פעם לא הורדתי אוויר, ישבנו ולא הורדתי אוויר. עכשיו הם מלוך כוח כאילו. מלוך כוח לא, לא באמת. הוא לא רואה את זה. הוא לא רואה את זה, אני לא יודע אם הייתי צריך עוד פעם, אני לא מכיר את הכלי חבר'ה, אתה מבין? שזה אתם לא תראו יותר מדי, כאילו הטיול הזה זה יותר להכיר, לראות כמה הוא באמת מסוגל לנסוע, כי אף פעם לא רכבתי עליו. איזה יופי. לא רגיל גם לגאזה, זאת האמת, ממש לא רגיל לגאזה.
מי חייב את משקפיים? אז אנחנו חזרנו קצת חזרה. מה אני אגיד לכם? וואלה מפתיע הסופה. באמת מפתיע. וואו, וואו, מדהים, תסתכלו מה זה, וואו, וואו. מדהים, מדהים. איזה יופי, אה, חבר'ה? בטח, איזה מקום חבל על הזמן אחי. חול, בחול אין דבר כזה, רק אצלנו בארץ. תסתכל איזה מקום אחי. וואלה, איזה חול ואיזה נעליים. תראו איזה יופי. יאללה תוציא את המצלמה, תוציא. וואו. מה זה? בוא תסתכל, אתה ב... הרי המלאיה. חבל הזמן, לא, האמת, חבל הזמן.